השאלה הבאה, יש לנו שאלה על הפקדות, מועד הפקדות לקופות גמל. בואו נראה את התאריכים, יש לנו יום ב', ג' ד' א' ו' ש', א' ב', ג' ד' א' ו' ש'. יום ב', התאריך הוא הרביעי לחודש. אוקיי, אותנו מעניין המועד לעומת ה-15 לחודש. אז יש לנו כאן, העובדת בעצם שלחה את ההפקדה, וההפקדה הגיעה לקופה ב-14 לפברואר, בואו נראה מתי הייתה אמורה להגיע. אז יש לנו כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ההפקדה אמורה להגיע תוך 7 ימי עסקים עד ה-13. אוקיי? עד ה-13 או ה-15, הנמוך זה ה-13. ההפקדה הגיעה ב-14, זאת אומרת שהיא לא הגיעה, במועד היא הגיעה באיחור. בסדר? אז התשובה הרלוונטית היא א'.